הרבי כותב היום ביום יום שיש פסוק, אם בחוקותיי תלכו וגומר, ונתתי גשמכם בעיתו. זה הפסוק האחרון של הפרק, הפרשה האחרונה של ספר ויקרא. אז מה הכוונה של זה? אומר הרבי, לימוד התורה וקיום המצוות הם הטבעת קידושין שבהם קידש הקדוש ברוך הוא את ישראל, וכשבן מקדש אישה אז הוא מתחייב לזון אותה או לפרנס אותה. אז הטבעת קידושין של הקדוש ברוך הוא שהוא מתחייב לפרנס את עם ישראל, זה דרך זה שהם מתחייבים ללמוד תורה ולקיים מצוות. האמת שהמכתב הזה זה בנוי על מכתב של הרבי הקודם, שהוא כתב קצת במוסר לאחד החסידים שלו, שאמר לו שאין לו זמן ללמוד תורה. הוא עסוק כל כך בפרנסה שאין לו זמן לעשות איזה קביעות בתורה. אז על זה הוא ענה לו, שבני ישראל יש להם מחויבות של נישואין בינם לבין הקדוש ברוך הוא. איך שכתוב, אם בחוקותיי תלכו, שיהיו עמלים בתורה. ככה רש"י מסביר מה זה אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה. אז בן אדם שעמל בתורה, אז הפרנסה, הקדוש ברוך הוא מתחייב שיהיה לו את הפרנסה בשפע. ונתתי גשמכם בעיתם. למה? כשהלימוד תורה וקיום מצוות הם הטבעת קידושין, איך שציטטתי קודם, בהם קידש הקדוש ברוך הוא את ישראל, להתחייב לזון אותם ולפרנסם. ולכן, אם בן אדם יש לו קשיים בפרנסה, שיקח על עצמו עוד לימוד תורה. על כן, הנה כל אחד ואחד מחויב, אני מוסיף עליו מה שכבר קראנו מהמכתב, על כן, הנה כל אחד ואחד מחויב לקבוע עיתים לתורה בכל יום ויום ממש. ואם עסוק 12 שעות ביום, הוא עסוק בעסקים, אז יוסיף עוד שעה או שעתיים של לימוד תורה. ואז הקדוש ברוך הוא, השם יתברך, יזמין לו פרנסתו ברווח ובמנוחה, בגשמיות וברוחניות. בספר המצוות לומדים היום את המצווה הצדיק. זה הציווי שאנחנו צריכים לשרוף לא רק את עד עכשיו למדנו שצריך לשרוף את הנותר, שזה עברנו מהזמן של המגבלה של לאכול את הקודשים. אבל יש לפעמים שהקודשים נהיים טמאים. יש לך זמן, מותר לך עדיין לאכול את זה, אבל הקודשים עצמם נהיים טמאים, או שהאדם נהיה טמא והוא לא יכול לאכול את זה. אז הציווי שנצטוון לשרוף קודשים שנטמאו, וזה מה שכתוב בתורה, בשר אשר ייגע בכל טמא לא יאכל, באש ישרף. והגמרא במסכת שבת אומרת, שהמצווה הזו היא מצוות עשה, ומצוות עשה, מצוות לא תעשה, שאסור לך לאכול את זה, ומצוות עשה, שאתה צריך לשרוף את זה. אז כמו שאמרנו כבר כמה פעמים, שיש מצוות שמצוות לא תעשה שעוברת לעשה, אז לא לוקים עליה. וכאן עוד כמה פרטים של המצווה הזו, שהרמב"ם ממשיך בנושא הזה. בתפילה אנחנו, אחרי שאמרנו את ההתאמה, אנחנו בחיינו, אז אנחנו אומרים, כי רוב מעשיהם תוהו, וימי חייהם הבל לפניך. אבל מותר האדם מן הבהמה עין, כי הכל אבל. הפירוש מותר. בפשוטו, מי שמבין, קורא את הפסוק הזה בצורה פשוטה,
אז מותר האדם מן הבהמה אין, מה ההבדל בין בן אדם לבהמה אין? כי הכל הבל. אבל החסידות מסבירה את זה שיש כן הבדל בין אדם לבהמה. אין שאלה שיש הבדל בין אדם לבהמה. אדם הוא זקוף, אדם הוא יכול להיות מלך. אז הוא אומר פה, מותר האדם מן הבהמה אין, מה ההבדל בין אדם לבהמה? היכולת שלו להתבטל. אין זה התבטלות. אז מותר האדם מן הבהמה אין, הכוונה היא שהאדם יכול להתבטל, ובהמה לא, בהמה היא אגואיסטית יותר. להתבטל השם. התבטלות, כולל התבטלות להשם. בגלל הבחירה, אם הייתה התבטלות רק להשם, אז לא היה לנו בחירה. אבל יש לנו בחירה, אנחנו צריכים... אז לכן יש לנו התבטלות בכלל, רק גם להשם. טוב, שיהיה לנו יום טוב, שבת שלום, בשורות טובות, לא לשכוח ששבת מברכים. יום שבת. אני יודע.